פעם היה מעשה אצל שיחה בין רבנו לרבי נתן, שרבנו אמר לרבי נתן, כביכול בלשון מוכיחה, תוכחה, תדע לך שיתבעו אותך לעתיד לבוא. רבי נתן ניבל, אמר על מה? אמר לו על אמונה. רבי נתן שכתב את זה אחר כך אמר, הוא מאוד התפלא, דווקא בנקודת האמונה הוא היה מאוד חזק. רבנו הבין והרגיש את הפליאה של רבי נתן ואמר לו, מה שיתבעו אותך על אמונה, זה לא שאתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא. באמת אתה שלם, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא. אתה לא מאמין בעצמך. אמר לו, תדע לך, יהודי שעושה פעולות להתקרב, כל אחד במקום שבו הוא עושה, כל פעולה שהוא עושה, הופך עולמות. ועד רבה, ואם נאמר, אבל יש כאלה שכל כך התרחקו, ובפרט בדור שלנו, עד רבה, אומר רבנו, ככל שאדם יותר רחוק, כל תנועה שהוא עושה להתקרב, הופכת את כל העולמות. וזה יסוד מאוד גדול שאנחנו צריכים להאמין בעצמנו. להאמין שכל מחשבה, דיבור, רצון טוב, מעשה טוב שאנחנו עושים, זה עושה תיקון עצום מאוד. העולמות מתהפכים ברגע שיהודי עושה איזשהו צעד לכיוון הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.